מודע שנדמה שכולם סביבי כל הזמן משתעלים, ואני אשמח אם תוכל לתת לנו איזשהו הסבר על למה זה קורה, ובעיקר להסביר לנו מתי זה משהו שבאמת צריך לדאוג ממנו וללכת לטפל בו. אז נכון, טלי, את ממש לא טועה. במקרה שלא שמתם לב, מכת שיעולים תוקפת את העולם וגם את ישראל, ונדמה שבכל מקום מבוגרים, ילדים ותינוקות סובלים משיעור יותר מתקופות קודמות שבהן כולם היו עם מסכות והקפידו על ריחוק חברתי. רוב מקרי השיעול נגרמים, אתם יודעים, מנגיפים שהשכיחים בהם כוללים את הקורונה, שפעת, RSV ונגיף בשם אדנווירוס. חלק מהמקרים נגרמים מחיידקים כמו פנאומוקוק או מיקופלזמה. הרבה מכם כתבו לנו וביקשו שאסביר מה אפשר לעשות עם השיעול רגע לפני שפונים לרופא לטיפול הראשוני. אז ככה, לשיעול ויראלי, לדעתי הטיפול הטוב ביותר הוא באינהלציות של סליין, מי מלח סטריליים בריכוז גבוה של 3%. הנה, כך נראית התמיסה של האינהלציה וכך נראית המסכה. את התמיסות אפשר לקנות בכל רשת פארם ללא מרשם, ואני ממליץ שתמיד תהיה אינהלציה בכל בית. הנה, כך נראה המכשיר. כאן זה מכשיר לילדים ותינוקות בצורת בובה, יש גם מכשירים למבוגרים, ואליו מחברים את המסכה עם הצינורית. במסכה יש כוסית שבה ממלאים את התמיסה הסטרילית, סליין, בערך 2 cc, כלומר 2 מיליליטרים, פותחים את המכשיר ומניחים על הפנים צמוד. אינהלציות מומלץ לבצע כמה שיותר, ואנחנו אפילו ממליצים על משהו כמו 9 פעמים ביממה. כן, 9. 3 בבוקר, 3 בצהריים ו3 בערב, במרווחים של כרבע שעה בין אינהלציה לאינהלציה. העדים של האינהלציה מרפדים את הריאות וקנה הנשימה בלחות שמקלה על הנשימה וגם עוזרת לנתק את הליכה ולהוציא אותה מהריאות באמצעות השיעול. במקרים של קוצר נשימה משמעותי שמלווה בצפצופים או חרחורים, הרופא עשוי להמליץ גם על משאפים שאותם נותנים לילדים באמצעות מכשיר שנקרא אירו צ'מבר. הנה, כך הוא נראה, זהו האירו צ'מבר, ואליו מחברים את המשאפים. אחד כחול בשם ונטולין שמרחיב את נודיות הריאה, ומשאף חום בשם פליקסוטייד שמפחית את התהליך הדלקתי. מצמידים את מסכת האירו צ'מבר לפנים, לוחצים לחיצה על המשאף או 2 לחיצות, תלוי מה שהרופא קבע, וסופרים עד 10. את הוונטולין אנחנו נותנים 3 פעמים ביממה, ואת הפליקסוטייד 2 ביממה. מבוגרים יכולים להצמיד את המשאפים, הנה כך נראים המשאפים, ישר לפה, ללחוץ ולעצור את הנשימה לכמה שניות כדי לתת לחומר להגיע אל הריאות. עוד מכשיר חשוב שיהיה בבית הוא מד סטורציה, אתם בטוח מכירים אותו ממגפת הקורונה, הוא מאפשר לנו למדוד את ריבוי החמצן בדם. סטורציה של 93% ומעלה היא תקינה בדרך כלל, בתנאי שהנשימה לא מהירה מדי, כלומר אצל מבוגרים עד 20 נשימות בדקה, ואצל ילדים עד 40 נשימות בדקה. אם יש לכם סמארט וואץ' מהדור החדש, אפשר למדוד גם איתו את הסטורציה שנותנת אינדיקציה בסיסית טובה למצב הנשימה הכללי. לשיעול אפשר כמובן להיעזר גם בתרופות לשיעול, שעוזרות להוציא את הליכה שמפחיתה את תדירות ועוצמת השיעול. מומלץ כמובן להתחסן נגד קורונה ושפעת, וגם נגד חיידק הפנאומוקוק, שהם הגורמים העיקריים לשיעול. במקרה של שיעול שמלווה בחום מעל 3 ימים, בהקות או בקוצר נשימה משמעותי, פנו לבדיקה רפואית. זהו, עד כאן על הציוד שיעזור לכם להקל על השיעול. אם גם לכם יש שאלות אליי, כתבו לנו למייל שמופיע על המסך, והתשובה שלי תופיע אולי בפינה הבאה. טלי, חוזרים אלייך, אני מיד מגיע.